אנחנו נלמד היום איך עושים battery report, מפיקים battery report באפליקציה של נוקי. זה אחד הדברים השימושיים במידה ויש איזושהי תקלה. מצביע לנו בדרך כלל בצורה מאוד מדויקת על מהי הבעיה. אנחנו נלחץ על settings, למעלה features and configurations, battery זה השני, ועד למטה, דרך אגב, choose power supply, בדרך כלל עדיף לבחור את מה שיש לכם, אם זה בטריות ליתיום או הנוקי פאורפק. בכל אופן למטה, בצהוב, בשורה קטנה למטה יש generate battery report. זה אחד הדברים הקטנים אבל החשובים. זה עשוי לקחת כמה דקות להפיק את הרפורט הזה. יפה. הוא מבקש שנבחר, במקרה של המנעול שאני מתייחס אליו אלה בטריות ליתיום, בדרך כלל זה יהיה נוקי פאורפק. נקסט. קודם כל הוא וידא לי עכשיו שהאפליקציה היא מעודכנת, ושהמכשיר מעודכן, ושהבטריה היא נכונה. נעשה נקסט. וכאן הוא בעצם הוציא לי הרבה מידע חשוב. למה הבטריה נגמרת מהר? בדרך כלל יהיה כתוב high number of locking operations, זה ברוב הבתים יהיה כתוב, זה לא משפיע יותר מדי. גם הרבה communication עם בלוטות', אם יש לכם קודנית או משהו כזה, זה יופיע לא מעט. אבל יותר מעניין אותי בעיקר זה ה-stiff door, זה אופציה אחת לפני האחרונה. זה בדרך כלל מה שעושה את הבעיה, אבל טוב לראות את כל התמונה הזאת. אם שווה לעשות צילום מסך, לשלוח את זה לאיזשהו תומך. זהו.